אני לא מבינה מה הוא עושה עם מאי. מה הוא מוצא בה? היא כזאת חמוצה. מרה. בילט, בדיוק. והוא כזה... הוא כזה מהמם. צדקת, יש כאן טלפון. יואו, תודה. סליחה, אני לא... הכל טוב. תודה. בכיף. ביי. ביי. הג'ימי הזה עושה קנקים מהאצבעות. איך אני שונא שעושים את זה. גם אני. זה עושה לי צמרמורת. צמרמורת.